בכל בוקר, באותה שעה, מהזריחה ועד לשקיעה, אנחנו באים לחוף פלמחים, מסתלבטים ונהנים. אני עכשיו אראה לכם את המקום איפה אנחנו יושבים. כמה טוב לבוא וליהנות מהנוף, מהים, מהגלים. זה משהו מטריף. אין רוגע יותר מזה. זה חיים הדייג שלנו. אנחנו עכשיו נעשה סיור קצר מהאזור. זה השמשייה שלי. זה הכיסא. וחיים מכין את החכה בשביל לתפוס דגים. אני ממשיך איתכם פה למעלה. אנחנו נעלה פה על הצוק הזה. אתם רואים את הצוק הזה? כן. אני אעלה על הצוק הזה למעלה, על מנת שתוכלו לראות את הנוף, כמה שזה מקסים. מי שלא בא מפסיד. אין. אם אתה פנסיונר ואתה רוצה להיות מאושר, קח את רגליך ותצא לחוף הים. בבקשה. תראו כמה נחמד. תראו את הצוקים. זה מה שאתם רואים כאן. זה הכל בחוף פלמחים. אנחנו עכשיו למעלה מטפסים. לראות את הנוף. את הנוף המקסים. אנחנו נעלה לאט לאט שלא ניפול. כי המדרון פה קצת תלול. אבל יש לנו תעלול. ואנחנו נמשיך לטפס למעלה. למעלה. כן, רק סבלנות. אנחנו מטפסים. ועולים. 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 אולי הסרטון יהיה קצת מתנדנד. אבל מה לעשות? אני אראה לכם עכשיו את המנוף. אנחנו ממשיכים לעלות עוד קצת למעלה. זה שאתם רואים פה זה חוף פלמחים המקסים. אנחנו נטפס עוד למעלה. השמש קצת הסתתרה לבין העננים, אבל זה לא יפריע על הצילום. אנחנו עדיין ממשיכים ומצלמים. וגם למעלה מטפסים. עולים למעלה, לצוקים. אנחנו הגענו לפה. אתם רואים פה את המים, את הגלים, את הרוח המקסימה. אפילו אם תסתכלו טוב, אתם תראו שאפילו באים פה עוד אנשים להתרחץ גם. הם באים להתרחץ. ישנם כאלה שרוחצים. זה קצת רחוק, אבל זה טוב. אנחנו ממשיכים לטפס עוד קצת למעלה. נמשיך לטפס עוד קצת למעלה. נעלה למעלה למעלה. על מנת שנוכל להשקיף לנוף מהגובה המקסימלי. פחות או יותר. אני ממשיך פה לטפס. לא עולה. לא עולה. ככל שאנחנו עולים יותר, רואים את הנוף יותר. הנה הגענו כמעט לסוף. פה יש לנו שתי ספסלים שבאים בערב, אפשר לשבת, או אפילו ביום. מקום מאוד רומנטי. רומנטי ודרמטי. אני עכשיו נמצא למעלה, משקיף לנוף. רבותיי, אם זה לא טוב, אז אני לא יודע מה טוב. אני מקווה שאתם תהנו מהסרטון הזה, מכיוון שאני מאוד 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 נהניתי לצלם.
שיהיה לכם צפייה מהנה.